מה? כן, כן, אני יכולה להכין לכם לאכול, תגידו לי מה אתם רוצים. לא, זה בסדר, זה באמת לא טרחה. מה, לא אכלתם היום? ורגע, דני בא לבקר אתכם? מה זאת אומרת לא יכול? לא, אני אכין לכם, אני באמת אכין לכם לאכול, אני אכין לכם, בדיוק הוצאתי קציצות למחר, אני אעשה לכם. אני אעשה לכם סיר של קציצות עם אורז. לא, זה באמת באמת בסדר, זה טוב, אני דווקא שמחה שהתקשרתם אליי. זה בסדר, זה באמת באמת לא טרחה, תקשיבו. לא, תגידי לנפתלי שזה בסדר, באמת, באהבה אני עושה את זה. תביא לי אותו, תביא. נפתלי, מה שלומך? תקשיב, זה באמת בסדר. אני לא רוצה שתישארו רעבים. אני אכין לכם קציצות עם אורז, ואני אביא לכם גם היום הייתי בקניות, אני אביא לכם גם עוגה. אבל זה בסדר, נפתלי, אין לך מה להתבייש. הכל בסדר, אני תכף אבוא אליכם, בסדר?